היי שלי, אנחנו אוהבים דברים לגמרי שונים במיטה. אני אוהבת סקס איתי ועדין, ועם יחס אוהב, ובן הזוג שלי ממש הפוך ממני. הוא לא רוצה משחק מקדים, והוא לא ממש מראה לי רגש. איך מגשרים על הפערים הללו במיטה? העדפות מיניות שונות במיטה הן נושא נורמלי למדי. מדי פעם פונים אליי זוגות עם קונפליקט בעקבות פערים כאלו. הקונפליקט לרוב מתחיל לאחר תקופת ההתאהבות, שבה הכל מרגיש יותר עוצמתי ומרגש. ולעיתים הפערים נוצרים במשך הזמן, כי הצרכים והעדפות המיניות שלנו כל הזמן משתנים. כמו כל נושא מהותי בזוגיות, כאשר יש פערים, חשוב להבין מה הפערים הללו מסמלים ואיך להתנהל כדי לשמור על זוגיות יציבה. אז קודם כל, חשוב לי לומר שזה טבעי. אתם אנשים שונים וזה הגיוני שיהיו לכם העדפות שונות. כמו בחיים, גם במיטה. נראה כי בן הזוג שלך נהנה מסקס הממוקד יותר בביצוע או בהגעה לאורגזמה. ואת ממוקדת בחיבור הנפשי הנלווה לחיבור הפיזי. לא ציינת אם יש לך תחושה של חוסר בהבעת רגשות גם בזוגיות או רק במיטה. כדי להבין את גודל הפער בין זוגות במיטה, אני בדרך כלל שואלת את הזוג שמגיע אליי, מהי המשמעות של סקס עבורם? או מדוע הם מקיימים יחסי מין? אין פה תשובה נכונה או לא נכונה. המטרה היא להבין את עומק הפער או מה הסקס מעניק להם, וגם להבין את התפיסות של כל אחד ואחת לגבי המיניות שלהם. לדוגמה, אולי עבורך סקס ללא הבעת רגשות יוצר תחושה של ריחוק, או אפילו סטוץ, בזמן שבן זוגך רואה בכך קרבה. במחקר שנעשה בנושא, מצאו כי יש 237 סיבות לקיום יחסי מין. אבל לי נראה שיש אפילו יותר. הסיבות הללו כללו הורדת לחץ, הנאה, שיפור וגיוון החוויות המיניות והגברת הערך העצמי או מניעת בגידה פוטנציאלית. במקרה של פערים וכדי שחיי המין שלכם לא ייפגעו, חשוב לעצור ולדבר עם בן או בת הזוג על התחושות שלכם לגבי הסקס שלכם. לאורך זמן, אם ממשיכים לקיים יחסי מין באופן שלא אוהבים או לא עונה על הצרכים הפיזיים והרגשיים שלכם, המוטיבציה להיכנס למיטה יכולה להיפגע מאוד. וכך גם חיי המין והזוגיות. אני ממליצה שתתחילו בשיחה כנה לגבי מה מענג אתכם, או מה אתם אוהבים במיטה, וגם מה חסר לכם, והסבירו את המשמעות של זה עבורכם. חשוב להתחיל ממה אתם כן אוהבים, ולהמשיך במה אתם רוצים לחוות. שיחה זו מיועדת לא רק לפעילויות הנעשות במהלך הסקס, או תנוחות, אלא גם ליחס שאתם אוהבים לקבל במהלך הסקס, ואלמנטים אחרים חשובים לכם, כדי ליצור חוויה מענגת או מחברת. אם קשה לכם להתחיל בשיחה כנה, תוכלו לעשות זאת באופן משחקי. למשל, אתם יכולים ליצור לעצמכם תפריט מיני, ממש כמו שיש במסעדה, שבו כל אחד יכתוב את האלמנטים שחשובים לו או לה, שיהיו במנה הראשונה, העיקרית ובקינוח. לאחר מכן תחליפו תפריטים ותשאלו את הפרטנר מה הוא או היא היו מזמינים. לא לשכוח להשאיר מקום להערות, כלומר לתאר איך אני אוהבת את המנה שלי ולהדגיש את היחס שהייתי רוצה לקבל עם כל מנה. בהצלחה!